בקרב הגיל המבוגר יותר, הסיבות לאירועים מוחיים כוללות לרוב פגיעה בכלי הדם המוחיים, טרשת עורקים, היצרויות בכלי הדם בצוואר, או הפרעות קצב בלב שיכולות לגרום לקרישי דם בלב, תסחיפים שיגיעו משם לעבר המוח. בקרב אוכלוסייה צעירה יותר, אנשים לרוב בגילאים עד 60-65, הסיבות לאירועים מוחיים מגוונות הרבה יותר, ויכולות לנבוע ממכלל של פגיעות אחרות. לצערנו, חלק גדול מהחולים שמאושפזים עם אירועים מוחיים בבתי חולים כיום, אינם עוברים את מכלול הבדיקות הנדרשות במסגרת האשפוז. בחלקם הגדול, הם גם לא נבדקים לאחר האשפוז על ידי רופא מומחה לשבץ, וזה נובע ממחסור גדול בתחום הזה בישראל כיום. יש חשיבות אדירה לבדיקה על ידי רופא מומחה לשבץ לפחות פעם אחת, לאחר אשפוז בגין אירוע מוחי איסכמי, המורגי או אירוע מוחי חולף, מה שנקרא TIA. הבדיקה על ידי מומחה שבץ תעזור לכם להבין מהם הבדיקות הנדרשות על מנת להגיע להבחנה נכונה ביותר מאחורי הסיבה לאירוע ולהתאים את הטיפול המיטבי למניעת אירועים חוזרים. ביצוע הבדיקות הנדרשות יובילו אותנו להבחנת הסיבה המדויקת מאחורי האירוע המוחי ולהתאמת הטיפול האופטימלי למניעה של אירועים מוחיים חוזרים.